המוח שלנו רגיל לצייר מידע שהוא מקבל מהדמיון. הדמיון מתמלא עם צורות דרך החושים. הדמיון מתמלא עם צורות דרך החושים. כאשר אנחנו רואים או שומעים, אז אנחנו מציירים בדמיון, ואז הדמיון מדמה דברים, מוציאה מסקנות, ועל ידי זה מציירת כל מיני אפשרויות במציאות. אבל יש מידע חשוב ונעלה, מידע קרוב לליבנו, שהדמיון לא יודע לצייר, כי אנחנו לא נומדים על הדברים האלה דרך החושים. מה שלא נכנס דרך החושים, אין לו ציור דמיוני. יש לו ציור אחר, הציור הזה נקרא ציור שכלי. אנחנו רוצים עכשיו לצייר בציור השכלי. הציור השכלי מפיק מסקנות בכוח של השכל, ואז יודע. הוא יודע אותם לא פחות מאשר הוא היה רואה בעין הפיזי. אצלו זה אפילו יותר אמיתי ממה שהוא יראה בעין הפיזי. בעין הפיזי הוא מסתמך על גוף. הוא לא יודע מה מהות הגוף, איך הגוף מתרגם מידע, מה באמת המשמעות של המידע שהגוף מתרגם ואיך זה באמת נראה. הוא רק מקבל את המידע מהגוף, ואז לפי איך שתרגם את זה, האיבר הביולוגי, לפי זה, זה נכנס לעולם המחשבה. ואז השכל יודע. אבל משהו שהיא יודעת בציור שכלי, היא יודעת את זה מעבר לגוף, עוד לפני הגוף, גם בלי גוף. הציור השכלי נכון. לדוגמה, ציור שכלי, אחד ועוד אחד, זה שתיים. ציור שכלי. שתיים בכלל זה ציור שכלי. כי הדמיון יודע אחד ואחד. יכול לחשוב אחד ולחשוב עוד אחד, אבל לא מבין מה זה שתיים. שתיים זה ציור שכלי. בציור השכלי אנחנו יכולים לגשת לכוח שנותן לנו חיים ולדעת עליו. לדעת על ידי הציור השכלי. בציור הדמיוני אנחנו לא יכולים לדעת עליו. הציור הדמיוני הוא נעלם. הוא נמצא מאחורי הפרגוד. ומשם מנהל את כל מה שאנחנו רואים ותופסים. אז החוש אף פעם לא יראה מי נותן לו חיים. החוש רואה את העולם החיצוני. מי שנותן לו חיים זה ציור שכלי. הדמיון לא יכול לצייר. הדמיון ינסה לצייר את הגוף. או, זה מי שחושב. לא, זה לא מי שחושב. אלה האיברים שלו. זה הלבוש שלו. יש כאן מישהו. המישהו הזה, אי אפשר לגשת אליו בציור דמיוני. מבחינת הדמיון הוא לא קיים. הדמיון אף פעם לא ראה אותו, לא שמעה אותו, לא הריחה אותו, לא טעמה אותו, ולא מיששה אותו. אבל בגללו, היא יכולה לראות ולשמוע, להריח, לטעום ולמשש.
אם הוא לא היה, היא לא הייתה יכולה לצייר בכלל בדמיון. הכוח הזה הוא כוח על, כוח רם וניסה, כוח שוכן במרומים, כוח שמנהל את כל היקום, ושם הוא שוכן, והדמיון לא יכול לצייר אותו. ולכן כל העמים שהשפה שלהם מובילה אותם לציורים דמיוניים, לעולם לא יצליחו לצייר את המצייר. הדמיון לא יכול לגשת למצייר. המצייר מאחוריו. הוא מסתכל בחוץ, והמצייר נותן לו חיים. על ידי שהשכל מגיע להחלטה נכונה, הגוף מתחיל להתנהג לפי האמונה הזאת. כאשר הנפש רק מציירת בדמיון, האמונות שלה דמיוניות. ואז האמונות שלה לא כוללות את הכוח הזה שנותן לה אפשרות לצייר ולדמיין. כי היא לא יודעת עליו. כל האמונות מבוססות על הדמיון. הדמיון לא מכירה את מי שנותנת לו חיים. השכל מכיר. השכל יודע. השכל מיד מבין. ואז יכול להיות אמונות שכליות שינהלו את הגוף. אמונות דמיוניות נקראים שדים. אמונות שכליות, מלאכים. אמונות שכליות תמיד זוכרים את האחד שנותן חיים לפני שהם מנסים לכוון לאמת. הרצון שרצה ועדיין רוצה, השכל זוכר אותו. הדמיון לא יודעת עליו. והגוף נוטה לפי האמונה של הלב. לב חכם לימינו, שכל, לב כסיל לשמאלו. דמיון. דמיון, תפיסת החושים של המציאות. מי יפה, מי חשוב, מי טוב, מי שווה. אם החושים מודדים, זה דמיון. זה לא נכון, זה לא ככה עובד. החושים לא יכולים לדעת.
אם החושים נותנים לנו תשובות, אז יש כאן איזשהו שקר. החושים לא יודעים תשובות בדברים האלה. תשובות לדברים האלה מגיע מהלב. הלב לא מצטייר בחושים. הלב, הדמיון לא יכול לצייר אותו. הלב, השכל יודעת עליו. כאשר אנחנו מצרים את הציור הנכון, הנפש יש לה על מה להישען. אז היא זוכרת. אז הוא נזכר במה שהוא תמיד ידע. אבל לדעת בשורש ולדעת בתוך הגוף, זה שתי דברים שונים. להיזכר זאת אומרת שעכשיו הגוף יודע, שהגוף מתנהג על פי האמונה הזאת. כאשר השכל מנהל את הגוף, הגוף חוזר לטבע שלו. האיברים אוהבים אחד את השני. מי ששוכן בתוך האיברים אוהב כל איבר ואיבר, מתחבר, מרגיש, נוכח. חי, נותן חיים בשפע לכל החלקים. זה התפקיד של האחד, שבשבילו הדמיון עובד. הוא רוצה להשפיע מהחיים שלו לכל חלקיק וחלקיק שבתוכו, כדי שיהיה לו כלי איפה לשכון, כלי בריא, כלי יציב, כלי איתן. כאשר הדמיון מתחילה להיזכר למי היא עובדת, אז היא עוברת תהליך של חרטה על הנזק שהיא עשתה לבעלים שלה, לכוח שהיא במציאות. הדמיון, היא חשבה שהיא יודעת מי היא, והיא יודעת מה היא עושה, והיא יודעת למה היא עושה. אבל כאשר היא מתעוררת למציאות, היא מבינה שבטעות היא פגעה בהכי חשוב. כאשר השכל נזכר בעצמו, אז הדמיון זוכר למי הוא עובד. כל זמן שהשכל לא נזכר, הדמיון ממשיך עם ההנהלה. שומר, כקליפה ששומר על הפרי, עד שהפרי ימתיק, עד שהפרי יהיה מוכן. ההנהלה הדמיונית
היא קליפה שקודמת להנהלה השכלית. ההנהלה השכלית זה הפרי. כאשר האנושות תגיע להנהלה השכלית, אז בן אדם יהיה מתוק. כל זמן שיש הנהגה דמיונית, הבן אדם הוא מר. עדיין בגדר אורלה, עדיין לא הגיע אל ההתפתחות הנכונה כדי להיות מה שהכוונה רצה שהוא יהיה. כל שאנחנו חוזרים לצייר בציור שכלי, אנחנו מחזקים את החלקים הפנימיים בגוף שלנו ומפתחים אותם, שהם נדרשים לציורים כאלה. ואז הלב מתעורר ומגיב להבנה החדשה. ואז הגוף מגיב בהתאם, הכוח חיים מגיב בהתאם, הרצון מגיב בהתאם, השמחה. כולם תגובות לאמונה נכונה, הבנה נכונה, גישה נכונה, למה שכבר קיים, למה שכבר קיבלת, למה שכבר יש. הכל כבר נמצא. לא צריך לקבל שום דבר חדש חוץ מהדעת, לגשת למה שכבר קיים. אז נזכור את האחד הזה, החשוב הזה, שאי אפשר לצייר אותו בדמיון. אז נעשה מאמצים בהתחלה לזכור, להתגבר על הדמיון ולזכור את האחד הזה שהוא נוכח, נמצא, זן ומפרנס את כל האיברים שלנו ונותן לנו גישה למציאות כל רגע ורגע. נזכור מה אנחנו בשבילו ומה הוא בשבילנו וכמה אנחנו קרובים. נזכור שכאשר נברא היצור הזה, אמר עליו הבורא שברא אותו שהוא טוב מאוד, הכל מצוין, הוא פועל נכון. אין כאן שום בעיה ושום תקלה. אז אם יש איזשהו בעיות או תקלות, זאת אומרת ששיקרנו אליו. לא שיקרנו אליו בפרצוף, מאחורי הפרצוף, בתוך האיברים שיקרנו אליו. ממש במקומות מאוד אינטימיים שיקרנו אליו, ואנחנו ממשיכים לשקר אליו. לכן יש בעיות. אבל אם היינו אומרים לו את האמת, אז הבורא כבר העיד עליו שהנה הוא טוב מאוד, הוא פועל נכון, הכל בסדר איתו.
אז כאן אנחנו באים מהצד שלנו להתעורר לקשר שלנו עם הכוח הזה ולאחריות שלנו כלפיו, שאנחנו נודה במה אנחנו יודעים ומה אנחנו לא יודעים, כדי שלא נבלבל אותו. אם אנחנו נבלבל אותו, אז אנחנו לא נרגיש כמו שהוא רוצה שאנחנו נרגיש. אנחנו צריכים לחזור למקום איפה שאנחנו כנים עם עצמנו לגבי מה קרה כאן מאז שנולדנו ועד לרגע זה. לפתוח את הכל בינינו לבין עצמנו, כי שם הסתרנו מעצמנו וברחנו מעצמנו. ושכחנו שאנחנו זה והכל במוח שלנו. רק שם זה קורה. זה לא קורה בשום מקום אחר. אז אם אנחנו ברחנו מעצמנו במוח שלנו, אז עכשיו המוח שלנו ירגיש קטן. לא יהיה לנו מספיק מקום. כמה כבר אפשר לברוח בתוך מוח אחד? רבע מטר? אם אנחנו הסתרנו מעצמנו את הרגשות, אז מאיזה לב המוח הזה יקבל את הכוח שלו, ואת הביטחון שלו, ואת הרצון, ואת החשק, ואת הסבלנות? מאיפה זה יבוא? אם הסתרנו את עצמנו מעצמנו, ואז ברחנו, ואז שכחנו, ואז התעסקנו במשהו אחר. אז השכל זוכר את הכוח הזאת תמיד. ולכן כאשר הוא מנהל את הגוף, אין דבר כזה שפוגעים בכוח הזה, אין אפשרות כזאת, זה בכלל לא נמצא בתפריט. העולם נראה אחרת. אדם זה לא דבר שעליו רוכבים או בו משתמשים. אדם זה דבר קדוש. ובוודאי האדם ששוכן בך הוא קדוש. הכי קדוש. דרכו אתה מקבל חיים. יש יותר קדוש מזה? איך מתייחסים לקדוש? זה צריך ללמוד. זה לא דבר פשוט. איזה יחס מגיע לו? כקדוש. מה צריך לעשות בשבילו? מה אני אתחרט שלא עשיתי בשבילו? מה הייתי יכול לקבל אם כן הייתי עושה בשבילו? איפה הייתי יכול להיות? בעולם הפנימי, שזה העולם איפה שאני והוא מתקרבים או מתרחקים. הדמיון לא אוהב להודות בטעויות שלו. הוא צייר לעצמו זהות, והוא רוצה להישאר בזהות המצויר. שם הוא חושב שהוא מרגיש יותר בטוח. כאשר השכל חוזר,
רק אז הדמיון שם לב שלעולם לא היה מרגיש בטוח. רק כאשר השכל מנהל יש ביטחון, כי רק כאשר השכל מנהל יש אפשרות להישמר ממה שיכול להזיק לכוח הזה שהדמיון בכלל לא מחשיב אותו ולא מכיר אותו. הדמיון יש לו ציור מיהו, ולציור הזה הוא עובד, לא לאדם האמיתי. והציור הזה לא מכוון לאדם האמיתי, ולכן גורם הרבה נזק לאדם האמיתי. רוצה דברים שלא טוב לו, חושב דברים שלא עוזר לו, מבזבז אנרגיה, הכל בשביל איזשהו זהות שקיים בציור. ועל החשבון הזה, הכוח שחי מפסיד כל הזמן. השכל מחזיר את החשיבות של הכוח שחי מעל לכל הציורים, הרי הוא זה שצייר אותם. איך אפשר שהם יהיו יותר חשובים ממנו? איך יהיה הציור יותר חשוב מהמצייר? הרי המצייר מצייר בלי סוף ציורים. זה רק עוד ציור. כאשר השכל מתעורר, הדמיון לומד את המציאות, מנסה לצייר את המציאות, ולא לריב עם המציאות כמו שהיא הייתה רגילה. היא כבר יודעת שהיא צריכה לשרת את המציאות. המציאות לא ישתנה בשבילה. המציאות היה, המציאות עכשיו והמציאות יהיה, בדיוק כמו שהיה תמיד, ותמיד יהיה, לעולם לא ישתנה. הדמיון צריך ללמוד למי הוא עובד, איפה הוא מצא את עצמו, מה הוא אמור לצייר, ורק השכל יכול לכוון אותו. כאשר הדמיון נרגע, הלב מתיישר. ואז האדם שמח להיות אדם. זה השורש של השמחה שלו. לא מה שיש לו, לא מה שיכול להיות לו, לא מה שיהיה מחר, אלא להיות אדם זה תפקיד מאוד מכובד ביקום. וזה מעסיק מאוד. יש כל הזמן מחשבות ורגשות, ואנשים אחרים, והעולם שלהם, קורה פה הרבה. השמחה של השכל, זה שהיא קיבלה גישה למציאות. זה לא משהו בתוך המציאות שישנה את זה. יש לי יותר מזה, עכשיו אני בטוב, יש לי פחות מזה, עכשיו אני לא טוב.
זה שקיבלתי גישה לדבר כזה, וואו, מישהו אוהב אותי. ואז העולם נראה אחרת. מי שמצייר ישתנה. הדמיון מצייר פתאום ציורים אחרים לגמרי כלפי אותו מציאות. אותו כוח, אותו מציאות, אבל הלב מרגיש אחרת. ולכן הציורים לגמרי שונה. ההרגשה באיברים לגמרי שונה. המחשבות שעולות למוח לגמרי שונה. הרגשות כלפי המציאות. הרגשות כלפי המציאות זה המקור של הגן עדן או הגיהנום. הרגשות כלפי המציאות.